שאחד הבעיות הקשות בחיים של האדם זה דמיון, דמיונות. ומתי אדם נכנס לסערה בנפש, לעצבים, לסערות רגשיות וקשות? מתי שהדמיון מתנגש במציאות. אדם חי בדמיון שפלוני אוהב אותו, אדם חי בדמיון שהוא הרוויח פה כסף, אדם חי בדמיון שככה, אדם חי בדמיון שככה. והדמיון הזה הוא מפתח אותו והוא חי בו. ומתי שהדמיון הזה מתנגש עם השכל, עם המציאות, אדם נכנס לסערת רגשות. צריך לחיות עם השכל, עם האמת, עם הרגליים על הקרקע. ברגע שאדם זז או מתנתק מהרגליים מהקרקע, חי בדמיון, מאבד את העולם שלו. אותו דבר, מישהו מוכיח אותך. זה טוב לשמוע תוכחה. מתי שאומרים לאדם תוכחה שכלית, תוכחה בונה, זה טוב. אבל בינתי, מתי שאדם בא לאדם ומוכיח אותו מדמיון, מדמיין משהו ומוכיח אותך מדמיון, אז אתה נהיה שונא שלו. תוכיח אדם משכל, לא מדמיון. תיזהר שהדמיון לא ישתלט עליך, ותדע שיש אמונה ויש רעיון ויש דמיון. זה שלוש דברים שונים. זה שיש לך רעיון לעשות עסק זה לא דמיון, זה רעיון. זה שיש לך אמונה זה לא דמיון, זה אמונה. זה שיש לך דמיון זה משהו אחר. אדם צריך לנתק את הדמיונות ממנו, ולכן יש הרבה מריבות בין אנשים כי נכנס הדמיון. את הדמיון תשאיר בחוץ. אל תכניס את הדמיון בחיים, תשתדל כמה שאפשר יותר להיות שכלי בחיים. כי איפה שהשכל נמצא, אז אתה עם רגליים על הקרקע. איפה שהדמיון נמצא, זה נכנס להתנגשות שנגמרת בלא טוב.